מים קדימה עם החפור. בבקשה גברת, יכולה לבוא. הנה, שתיים. הגעת נסעת חביבי. הנה, זוז, ליאו. הוא לא מצליח להתקדם. אתה יודע כמה זמן בקובייה הזו? חצי שעה. אתה פה מזיע. הוא לא מצליח ללכת. יאי, הפה. אח שלי, לך תשב שלא תיפול, תשב שמה. אתה מהמר שהוא נופל לי או... ליאו, הוא לא שומע אותך אפילו. הוא לא נופל, אה? כן. למרות שהוא נמצא עכשיו, הוא לא... וואו, הוא צולל, אה?